היושב על ענן, היושב על ענן שכולו לבן. יש המצאה חדשה, קעקוע לק. לא, בוא תזום. בוא יפה. אז מה מביאים לו גאוון שלך לבית? אופסי דייזי. תביא כבר אתכם ביטחון. קצת צילום הציפורניים שלי. צריך לנקות את זה ואת עשית את זה בכוונה? לא. אני יודעת. אני לא בכוונה. רגע, תביא. חושב שנקה. קציצי, המגילו לה. את... נו, חבש, הפכת את זה עליי. מה את עושה? תביא, צריך להעביר את זה. אבל אני הרגע ניקיתי. תעשי גלגול. אבל אני הרגע ניקיתי. איזה לא. תביא, אני אראה לך איך עושים. תביא. מידה רגישה. קציצי, זה מחק את כל העלה, כאילו חרמנה. תראה, איזה לא. מושית, אחרי צריך להתחיל מחדש את היצירת אומנות. לא. חרמונה! קציצי, את חרה. אני לא צריך לעשות לזה עכשיו גוון יפה של ברור. הכל שחור ובצבע של ירוק, התמגילו לך. תביא נסדר. אבל תטפטפי מעל. רגע, מה ניקח מעלה, ואז נטפטף. הנה, מהר. יופי. איזה... קציצי, נוזל, מהר. לא, שימי מעל. יופי. תתביישי. למה רע? ככה, יש לי כזה. חכי שזה תזוז לכאן. קציצי, את מצחיקו לה. ככה, עון הזה ספר. קציצי, זה עדיין מגעיל. צריך להוסיף לו עוד תראי איזה יופי. אבל זה שחור. תביא, צריך... תביא לי, אני אענה לך. תביא לי רגע. זהו, עכשיו אני יכול לך. עוד לא סיימתי. קציצי, עוד לא. איזה חלה, אבל זה לא מתמרח טוב. הנה. אני מנדירה לך שזה לא יפה, קציצי. תראי איזה יפה זה. איכסו. אוי, יש לך ככה. קציצי! וואי, חלה, עכשיו אני לא צריך להוריד את זה. ואני לא יכולה לשים איזה אציטון. זה יוריד את זה. בונה, מה עשית? אני עשיתי? אמרתי לך להיזהר קישוט ציפורניים. אוי, תראי איזה יופי, תראי איזה קישוט עשיתי. תראי איזה קישוט. לא נורא, הכל לטוב. עשיתי קישוטים. לא, קציצי, עכשיו תראי איזה מגעיל זה. שאלו אותי מה קרה, מה אני אגיד? כלום. תגידי, קציצי בטעות מה? עשינו תעלולים. תעלולים. איזה מצחיק זה תעלולים. איזה מילה מצחיקה הזאת. קצת שרי. לא, אני רוצה להבריח לך את זה יפה. לא. קציצי, אל תהי חרה. נו, אם כבר יש חתנו, אז עד הסוף. לא, אני לא הקורבן. נו די, קציצי, אצלי אפשר להרוס למרות שכבר נהרס. תביא לי רגע. וואי, זה יופי. אני רוצה לנקות. כן. תביא, תחמי. חרה איש. אני לא יכולה לעשות רק גלקסי. זה מאוד יפה. לא. קציצי, די, בבקשה, תתני לי. לא. ניסוי. את אפילו יודעת את היצירת אומנות שאני באה. זה כמו שאנחנו עושים עם גל בעבודה עם הזבל. מה, אבל זה לא זבל, זה הציפורניים שלי. לא, אתה וקציצי. הכל אני מאוד עצובה. הנה, בוא נשחית את זה עוד לא הרסנו.